אנחנו רבותיי נמצאים בפרשת וישלח. פרשה הזו אנחנו מבינים ומתבוננים מה ההבדל בין עם ישראל לבין הגויים. נפתחת בפסוק וישלח יעקב אל אחים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. ראשי אמר מלאכים, מלאכים ממש. מה הצורה שלי להגיד מלאכים ממש? מה פירוש? אומנם פשט מלאכים פירושו שליחים. ובא ראשי לומר שאלה היו מלאכים. אבל מה העניין מלאכים ממש? אלא זה יובן לפי מה שכתוב בהמשך. בהמשך כתוב שעשיו פגש את יעקב ושאל אותו מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? מה זה מי לך? צריך לומר, מי כל המחנה הזה אשר פגשתי? מה עונה לו יעקב? הוא אומר למצוא חן בעיני אדוני. מה זה מי לך? המלאכים האלה ששלח יעקב, אלה אדם צריך לדעת שכשאדם עושה מצוות, הולך לבית הכנסת, על כל פציעה ופציעה הוא בורא מלאך. נכנס לבית הכנסת באימה, ביראה, מניח ידו על המזוזה, כמו שכותב רבנו הארי, כמו שאנחנו הספרדים נהוגים משנים קדמוניות, שם ידו על המזוזה, משתחווה מול ארון הקודש, ואומר את הפסוק, ואני ברוב חסדך אעבור ביתך, אשתחווה אליך על קודשך ביראתך. ונכנס באימה ויראה ברטט ובזיע, כי זה בית השם. זה לא בית שלנו. איפה למדנו את זה? הגמרא אומרת, דוד המלך היה מלך ישראל. היה נכנס לבית הכנסת, לבית המדרש, בקומה זקופה. בא אחיתופל ואמר לו שני דברים. דבר אחד, אל תלמד תורה לבד, תמיד תלמד עם חברותה. אשר יחדיו נמתיק סוד, ביחד ללמד תורה, לא ללמוד לבד. ועוד דבר, בבית אלוהים נהלך ברגש. צריך להיכנס באימה ומיראה ברטט ובזיעה. צריך לדבר על זה פעם אחרי פעם כדי שאנשים יזכרו וידעו. כי היום אנחנו לצערנו אנשים מתפללים בשטיבלכים בכל מיני מקומות תפילה אינסטנט בין רגע. מסכן התינוק נולד, במקום שיתנו לו חלב אם שזה הכי בריא ויש בו את כל המינרלים וכל הויטמינים וכל החיסונים יש בתוך חלב האם, נותנים לו מטרנה מן רגע. אותה הדבר התפילה, ככה נהייתה. מה יהיה איתך? תגיד לי. בוא הנה, בוא הנה. הלו. מהקפה שנייה. אתה לא זז מהמקום. שמעת? אם תשמור, תקבל מני פרס. תזכור. אז כאן למדנו שצריך ללכת באימה ומיראה ברטט ובזיע ולא להיכנס כמו שנכנס לבית חברו או לשוק או לאיזה אולם שמחות וכדומה. להיכנס באימה ומיראה. אז מכל פציעה אמרנו נברא מלאך. אדם לומד תורה מכל הגה והגה שהוא מוציא מפיו בורא מלאך. אדם אומר נאמר פסוק, תורה ציווה לנו משה מורשה כידעת יעקב. בואו נספור כמה מלאכים נבראים. תורה, כל המקומות האלה לא מספיק. שב, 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 די. עוד יותר גרוע. יותר טוב שלא הייתי מדבר. תורה, זה שתיים, שתי מלאכים נבראו.
ציווה עוד שתי מלאכים, נהיה ארבע. למה? ציווה. הברה. כל הברה נברא מלאך. נהיה עוד שניים, שש. משה, עוד שניים, שמונה. מורשה, שלוש. קבליה, 11. קהילת, עוד שלוש. קבליה, 14. יעקב, עוד שלוש, 17. 17 מלאכים נבראו. בוא, לידי. לא, אני לא אמשיך. אני לא אמשיך, תשב פה. מחילה. רב, שמנו את זה מראש לרב. מחילה. מראש שמנו לרב. תאי. בליעקב. אז מצאנו שמכל עברה אדם מקיים מצוות. אותה דבר מצוות לימוד תורה. מצוות לימוד תורה נמדד לפי המספר העברות שהוצאת מפיך. תעשו חשבון, אם אדם ישים לב, בדקה 300 מצוות הוא מקיים. כשעושים, אומרים 200, זה לא מדויק. אני בדקתי, זה 300. אז תארו לכם כמה מלאכים אדם בורא על ידי המצוות שהוא עושה. סקרפיות ועוד. נגיד, אביו שלח אותו כיבוד אב ואם, אבא או אמא, ביקשו ממנו ללכת לקנות קוטג'. הוא הולך ואומר, הרי אני בא לקיים מצוות עשה של כבד את אביך ואת אמך. והולך, כל פציעה, מצווה. נכנס החנות, מחכה בתור, כל פציעה, מצווה. אז אם כן, אתה איתי או אתה שמה? תחליט. בקיצור הדברים, מלאכים נבראים ממעשה האדם. יש איזה מעשה נורא, כתב אותו הרב מנשה בן ישראל. היה מקובל גדול באמסטרדם שבהולנד. בהולנד, תדעו, היו שתי קהילות תמיד. קהילה ספרדית וקהילה אשכנזית. כל אחד התפלל לפי הנוסח שלו, נוסח עבודה. הוא היה גאון גדול, הוא לא ראה את רבנו הארי, היה לפני 450 שנה, באותה תקופה, אבל לא שמע כלום מדברי הקבלה, אבל היה מקובל גדול. והיה בקי גם בתורת הנפש, כתב כמה ספרים, אחד מהם נשמת חיים, מדבר על עולם הנשמות והנפשות, הרבה דברים מבהילים מאוד. הוא מביא מעשה שקרה בזמנו. היה עשיר אחד גדול, סוחר, שהיה צריך לנסוע כל פעם בחוץ לארץ. העשיר הזה נסע פעם אחת לאיזו מדינה, ועבר היה צריך לנסוע בים, בספינה. והים היה רוגש. ועלה הים השתולל, ובקיצור הספינה נבקעה לשניים. והשניים לשש, והשש ל19, וכן עשה הדרך, השם ישמו. והוא הרגיש שהולך לטבוע. והיה לו הסל בידו, אתם יודעים, העשירים שומרים על הממון שלהם. והנה הוא רואה דמות עני אחד שהוא מכיר אותו מהעיר, בא בתוך הים ומושה אותו מהמים וזורק אותו לכיוון איזה אונייה שבאה הספינה להציל, באו סירות הצלה, זרק אותו לשם. והוא היה מעולף. אבל הוא ראה מחזה, לא הבין מה זה. נעמד ככה, עכשיו מוכה הלם, טיפלו בו עד שהתאושש, הגיע למחוז הפצור. אחרי כמה חודשים, חזר לעירו, לאמסטרדם, והלך אצל הרב מנשה בן ישראל. סיפר לו שהיה לי נס גדול, טבעתי בים, והצילו אותי. אבל מי שהציל אותי היה איזה עני, אני מכיר אותו מהשכונה פה, אמר את שמו. ולא יודע מה פתאום, הוא הגיע
הוא הציל אותי. שמע הרב, חקר אותו עוד כל הפרטים, ראה שהכל מדויק, אמר לו, תגיד לי, העני הזה, אתה עשית איתו איזה חסד, או היה לך איזו פגישה איתו? אמר, אני רואה אותו מדי פעם, בית הכנסת ובשוק. נו, אבל היה לך איזה מגע מיוחד, משהו אתה יכול לספר לי? אמר לו, לא זוכר, אבל תנסה לזכור. נזכר, אמר כן, חודש לפני המסירה, העני הזה יום אחד, אני הגעתי הביתה, הייתי רעב מאוד, והאישה ידעה שהוא רעב, לא, הוא לא אכל כבר עוד יום, לילה לפני כן גם לא אכל, אז אתם יודעים, אז הוא שותיאבון גדול, והעשיר שיש לו תיאבון, יכול לבדוע דק שלם. אז היא הכינה לו עוף בתנור, עם כל מיני דברים משובחים, שהוא רגיל, ואיזה פת, זה לא היה פת גויים, פת ישראל, שאת צודקת. עפתה לו את זה, בשלנו, והגישה לו את זה על השולחן. אמר לו, תפדל יסידי, תראו אנשים של, גם אנשים של היום, יש צדקניות, אבל אנשים של פעם, היו, מה, מכבדות את הבעל כמו מלך, והוא מכבד אותה כמו מלכה, כן, זה הדדי, זה לא חד סטרי. אז, ליה לא יצא לאכול, פתאום הוא שומע דפיקה בדלת, אבל ראה מהחלון את העני הזה הגיע. מיד קם מהמקום עם המגש וניגש לדלת, אמר לעני, אני יודע למה הוא בא, כי זה היה שעת הצהריים, צריכים לאכול, ואצלו בבית ילדים רעבים. קח את זה, תן לילדים שלך, והביא מגלת תחיסה על המגש, תקח את זה הביתה ולך תאכל, תאכלו ותשבעו. אמר לו, לא, אבל שלך זה כך, אמר, אני אבקש ממך, תעשה לי טובה, תיקח. כמו שהגמרא אומרת, יותר משבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. ואז הוא הלך הביתה, נתן להם לאכול, ואשתו הכינה דבר אחר, היה לה איזה דאג, איזה דאמה, שמה בתנור, תנור עוד חם, ואפשר, תוך רבע שעה הייתה ארוחה מוכנה, הכל היה על מקומו בשלום. אמר לו הרב, זה העניין. אתה עשית חסד וצדקה עם העני, נברא מלאך בדמות העני. ואז בא המלאך הזה, זה לא היה עני, זה המלאך שבא בדמותו, שנברא מהמצווה, בא והציל אותך. אומר זה פירוש, וישנח יעקב מלאכים לפניו. יעקב אבינו היה כל הזמן עוסק בתורה. רגע אחד לא ביטל. כתוב במדרש, פרשה שעברה, ורבקה שומעת, בדבר יעקב אל עשיו. מה דיבר איתו? מה אמר לו? לך אל הצאן, תביא לי שני גדי עזים. אז היא, אמנם רבקה אמרה שני גדי עזים, אבל יעקב אמר, לך לשדה, צודה לי ציל. אז עשיו, מה עשתה רבקה? מיד שלחה את יעקב ללכת להביא שני גדי עזים מן הצאן. הביא לה, הביא לאבי ואכל. אז שמה, ומה היה שם, אז... הלך לשדה, להביא לאבא שלו. כן, אז נברא מלאך מהמצווה שיעקב אבינו היה עושה. אז מה רבקה שומעת, המדרש אומר, הייתה עומדת רבקה, כשיעקב אבינו היה לומד תורה, הייתה עומדת בחלום, מאחורי החלום. חלונות של אז גבוהים, לא שאתה רואה עוברים ושבים. יש בתי כנסת פה, ברוך השם, כנסת טובה. יש בתי כנסת
שהחלונות תראה את כל הרחוב, כל השוק, מי הולך, מי בא, הוא מתפלל, והראש שלו תמדם איפה. ואז רבקה הייתה שומעת את יעקב אבינו לומד ושמחה. זה בן שרציתי אותו, ישתם, יושב אוהלים, לומד תורה. זה השמחה האמיתית. לכן, יעקב מלאכים נבראו מלימוד שהוא היה לומד. אל עשיו אחים, אין ארץ השעיר, סלום. ומה אמר להם? כל אדוני לעשיו, לימדו אותנו רבותינו. שלושה דברים, כמו שרש"י כתב, לדורו, לתפילה, לדורון ולמלחמה. קודם כל יעקב התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא, אלוהי אדוני אברהם, אבי יצחק, השם האומר אליי שוב לארצך ומולדתך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, התחיל להתפלל. וירא יעקב מאוד ויצר לו, יש על זה כמה פירושים, למה וירא ויצר, לא להיכנס לזה עכשיו, אבל היה יעקב התפלל, עמד להתפלל, עמוד התפילה. דורון שלח לעשיו עזים 200, תיישים 20, כתוב יש רשימה. גמרא אומרת, למה צריך כתוב את הרשימה? כי כל אלה צריך לקחת, אנחנו צריכים לבקש מעשיו, זה ביידן מה שהוא נותן, אל תחשבו שהוא נותן מכיס של אבא שלו. זה על החשבון, מה שיעקב אבינו שלח לעשיו, הם חייבים לנו הגויים. ועוד, אנחנו מקיימים את העולם. בזכות מה אמריקה יש לה כסף? של מה אמריקה, בזכות מה יש לה את כל הנשק ואת כל העוצמה? אנחנו לומדים תורה. ילדים שלנו לומדים את תלמודי תורה. הם מקיימים את העולם. אדם צריך להאמין בזה. אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז זה היה המעלה של יעקב אבינו. הוא ברא מלאכים מהמצוות ומהתורה שהיה לומד. אז הכין את עצמו לדורון, שלח לו תיישים 20 וכו'. יש על זה גם כן מעשה במדרש, שהיה פעם, בזמן דוד המלך, הרי דוד היה עושה משפט, הוא היה יושב במשפט. לא היה כמו שהיום שופטים, אני יודע מה, שלה בלה, מכל מיני, משיחול לביחול, והם מונים אותם. לא. מלך היה יושב על כיסא שופט, מלך אוהב צדקה ומשפט. היה דוד המלך, בא אליו יום אחד לדין שני אנשים. מה היה? שניהם פועלים, עובדים אצל בעל הבית. ויום אחד, אחד מהם שכח להביא איתו אוכל. הביא רק פת, היה לו רק לחם. נותנו ידיים לשבת לאכול, נותן ידיים, תחיל לאכול פת. אמר לו חברו, איפה האוכל שלך? מה שכחתי להביא? האישה הכינה, שכחתי. טוב, נתן לו, אמר לו, כך, יש לי אני אוכל מיותר. אומר, לא, אני לא רוצה סעודה שאינה מספקת. אמר לו, תיקח. נתן לו, היה לו ביצה קשה, כך לאכול. אבל ביצה של פעם, זה לא ביצה של היום. של הטעם וריח, וויטמינים, והכל. אמיתי, אורגינל, כמו שצריך, לא ביצים של היום אין להם שום דבר, פלסטיק. אכלת ביצה, שבע, ברך ברכת המזון, ברך ברכת האורח, השלום. עבר חודש, עבר חודשיים, והנה יום אחד בא אליו זה האיש שנתן לו את הביצה. אמר לו, תשמע, אני יום אחד הבאתי לך ביצה לאכול. הוא אמר, כן, בבקשה, אני אשלם לך. אמר לו, לא. אם הביצה הזאת הייתי משאיר אותה אצלי בבית, הייתה בוקעת, היה נהיה אפרוח. האפרוח הזה היה גדל.
אחר כך היה לי תרנגולת. תרנגולת מטילה ביצים. והביצים האלה גם כן יבקעו להיות פרחים. אז עשה לו חשבון, הלך לעורך דין, מיוחד, עשה לו חשבון, כמה תרנגולים היו יכולים להיוולד מהביצה הזאת. ונכון ליום התשלום, מי יודע מתי תשלם עוד שנה, כל המוסיף, מוסיפים לו. זה השתקע, רבונו של עולם, אכלתי ביצה, מה אתה? ואתה נתת לי, אני לא ביקשתי. הביא אותו לדוד המלך. אמר להם דוד, תבואו מחר, דינו לבוקר משפט. יצא זה האיש הזה, המסכן הפועל, הולך ילך ובחור. אוקיי, מה אני אעשה? אכלתי ביצה. מי ראה אותו? יצא מהתלמוד תורה שלמה המלך, היה ילד. אמר לו, אדוני, למה אתה בוכה? עזור אותי, די. תן לי לנוח. אמר לו, לא, ספר לי את צערך. כתוב, דאגה בלב איש, ישיחנה. הפציר בו, הפציר בו, הפציר בו, סיפר לו. אמר לו, תשמע, יש לך בבית עדשים? אמר, כן. לך הביתה, תגיד לאישה שתבשל את העדשים. מחר אבא שלי, מה הוא אמר לך? אומר, מחר המשפט. אבא שלי צריך ללכת בדרך לארמון, זה המסלול שהוא הולך. אתה תלך שם בדרך, אז לא היה אספלט, הכל היה אפר. היו דוחים על אדמה, היה יותר טוב, הייתה נושם טוב, הכל ציוויליזציה, הכל כמו שצריך. טוב, אומר לו, אתה תחרוש באדמה, בדרך, ותזרע את העדשים. אומר לו, אבל העדשים מבושלים. אומר לו, כן, זרק אותה. זרק אותה. ואתה אל תסכים, יבוא המשטרה, השוטרים, שומרי המשמר הלאומי, משרד הביטחון הלאומי ענק. יבואו, יגידו, זוז מכאן, המלך אומר, אתה אל תשמע להם. תגיד להם, אני רוצה פה לזרוע. תעזבו אותי. טוב, אמר לו אתה, אמרת, אני אנסה, גם אחסן מלבלש, נסה. הלך, בבוקר, מיד גמרת תפילה מהר, התפלל תפילה של מניין תרח. זה לפני הנץ. גמרת תפילה מהר, עוד לא אכל, לקחת העדשים, רץ, הלך בסמטה, התחיל לחרוש את השדה, הביא איתו מעדר, וזה, והנה הגיעו השוטרים, סוגרים את הכביש, מה יהיה הסוף, תגידי? מה יהיה? זה, הנה, תיכנסו בפנים, אתם מפריעים לו, בואו, בואו, יש מקום פה. אני מבקש, אל תעמדו שמה, בואי נה, אתה חוסם את המעבר לאנשים, תיכנס, אל תתחבא לי שמה. להתחבא האדם ואשתו. בסדר, נגעת? טוב. אז איפה היינו? עם העדשים. תחיל לזרוע. באו השוטרים, צועקים עליו, מה אתה עושה? מה אתה, עזבו אותי, אני זורע העדשים. מסתכל על השוטר, אומר, איזה עדשים משוגע? עדשים מבושלים. פתאום הגיע דוד המלך, הוא זריז. הגיע דוד, מה קרה? אני רוצה, תראה איזה משוגע, זורע עדשים מבושלים. אמר דוד, למה אתה זורע עדשים מבושלים? אמר לו, ולמה האיש הזה טבע אותי למשפט אצלך על ביצה מבושלת, ביצה מבושלת יוסף, רוח! אמר לו, תגיד לי, אתה שלמה דיבר איתך אתמול? אז אוקיי, זה היה שלמה. אז עשיו הרשע צריך לשלם לנו, הגמרא אומרת, את כל התוצאות. לכן כתוב בתורה, כמה היו? איזה 200, 90, 20, וכולי. נתנו חיים, לא מבושלים. וכולם. למה? מכר לו אותם חיים, לא מכר לו, לא נתן לו אותם שחוטים. אז יכולים להוליד. טוב, בואו נמשיך הלאה. אז מה היה אחר כך? והנה עשיו, והזמין את עצמו גם למלחמה.
לעשו 400 איש אמו. מה, 400 איש אמו, מה? יעקב אבינו יכול במילה אחת, תגיד, תורה ציווה לו משה מראשה קהילת יעקב, כתוב יעקב גם, יהרוג את כולם. הרי משיח צדקנו שיבוא, מה, הוא יפעיל כמו באוקראינה, יפעיל מטוסים, ללא טייסים, בקמטים, תקמטים, אני יודע מה, תקטענם, וזה יפעיל כל מיני זה. הוא נאסף ויהרוג את כולם, רוח שפתם ימית רשע. אלא, זה 400 איש, זה 400 כוחות של טומאה. לכן רבותיי, תדעו, שכתב זאת רבנו אליהו הכהן מאזמיר, היה איש קדוש מאוד מאוד, בעל שבט מוסד. הוא כתב, אני ספרתי פעם, 7 חיבורים רק על התורה. מחוץ עוד ספרים שכתב. היה גאון גדול. היה בעיר אזמיר, לפני קרוב ל-400 שנים. הוא היה איש קדוש ונורא. והוא כותב, תדע, ה-400 איש של עשיו אלה כוחות טומאה. כולם מכוחות הטומאה. והם מלווים את האדם שעושה עבירות, מלווים אותו, ולא עוזבים אותו עד שהוא טובל במקווה, שיש בו 40 שאה. כל שאה אתה הורג 110 כאלה. על ידי טבילה במקרה של 40 שאה, בטל. אותו דבר האישה שמטהרת את עצמה, אם לא, חס ושלום. אוי ואבוי. זה 400 כוחות של טומאה ברמינה. מוסיף הרבי כותב, מה סוד ה-400 האלה? אומר, תראה, בגמרא יש לנו בכמה מקומות הנושא חוזר על עצמו, העניין של 400, מספר 400. היה הגמרא מספרת שעולה, עולה, למה קראו לו עולה? היה לו שם שלו, לא כתוב מה קראו לו. אבל הוא היה עולה כל פעם מבבל לארץ ישראל. אז היה, כל הישיבות היו בבבל. אבל בארץ ישראל היה ישיבה, רבי יוחנן, אחר כך רבי עמי ורבי עשה, היו בטבריה. אז הוא היה עולה מדי פעם ואומר להם עדכון חדשות. מה היה עדכון חדשות? מה אמרו בבית המדרש? איזה הלכות? איזה סוגיות? אז כל מקום שאתה רואה עולה בגמרא, זה אותו אחד עליו השלום היה. אז הוא הגיע פעם אחת, רבותיי, סליחה שאני מפריע, תיכנסו בפנים, יש מקום בפנים, פה יש כיסאות. בבקשה לא לעמוד בדלת, נהייתי סדרן פה, מה אני אעשה? הזמינו פה, יצחק, נו, תקום, תעשה סדר. קום, חרק. חרק, זוז לשם, לך לשם. אל תצעק. יצחק, יצחק. בקיצור, מה היה איתו? יום אחד עולה הגיע לבבל, הלך אצל רב נחמן. רב נחמן היה ראש ישיבה. נכנס אצלו, מה עשה רב נחמן? הכין לו סעודה. עשה לו סעודה. קרא למסעודה, אמר מסעודה, תכין לי סעודה. לקחת לו את המקום, מסכן. עשה לו סעודה. עשה לו סעודה, אכלו. אחרי שאכלו, אחרי שאכלו, צריך לעשות ברכת המזון. ברכת המזון עושים על כוס. מביא כוס יין. מביא כוס יין, הזמין את עולה לברך, אורח מברך. לקח עולה ואמר, הב לנו לנבריך. גמר את היין, שתו את כל היין. הייתה אשתו של רב נחמן, קראו לה ילתה. הייתה תלמידת חכם, בת של גדולים. וצריך להשאיר מהיין של ברכת המזון לאישה, לבעלת הבית. היא הכינה את הסעודה. והם לא השאירו.
היא כעסה, ירתה. כמה, הגמרא אומרת, עם הכעס שלה וזרעתה, לקחה איתה נבוט וירדה למרתף. שברה לו 400 חביות של יין. אמרה לו, אבא שלי, כמה יין היה לו וכמה יין היה משקה לאחרים. ואתה לא ידעת להשאיר לי מעט יין? זה לא בשבילי, בשביל הבית, להניח ברכה את ביתך. כשהאישה מתברכת, כל הבית מתברך. אז אבא 400, היא פחדה ש400 כוחות טומאה התגברו חלילה, אז היא שברה 400 חביות של יין. וכן עשה הדרך, מובא עוד כאן בגמרא, רבדה, פעם הלך בדרך, ראה איזו אישה אחת הולכת בגילוי ראש, עם איזה סרט אדום על הראש, הלך, גילה לה את הסרטים, תפסה אותו, התברר שהייתה גויה, הביא אותו לבית המשפט. טוב, בית המשפט, שופט אמר לו, אתה עשית? אמר, כן, הודה. למה? אמר, זה פריצות, הולכת בפריצות. אמר לו, שלם לה 400 זוז. שאל אותה, מה קוראים לך? אמר לו, מתון. אמר לה, מתון, מתון, 400 זוזי שוויה. אז הנה, עוד מעשה עם 400. וכן, המעשה הידוע עם הלל הזקן, נכון? מסורת שבת, תנו רבנן, מעשה בשניים שהמרו זה את זה, היו מהמרים, המרו. אמרו מי ילך ויקנית את הלל, אמר אחד אני, תן לי 400 זוז, אני מקנית אותו. אמר לו, לא תוכל. אמר לו, אני אמר לך, אני יכול. שם 400. הלך בתא ביום שישי, תראה איזה שוטה גמור, יום שישי בחצות היום. הוא יודע שהלל מכין את עצמו לשבת. היה הלל רוחץ את ראשו לכבוד שבת. היה הולך ברחוב צועק, מי כאן הלל? מי? חצוף? גדול הדור, נשיא ישראל. מי כאן הלל? מי כאן הלל? יוצא הלל, יוצא, שם את המגבת על ראשו, קורא לו בו, שמע בני, שמע בשם. שב בני, שב. צריך לשאול אותו כל פעם שאלה אחרת, של הקנתה. למה ראשם של בבליים כך, למה ראשם של תלמודיים כך, למה זה כך וכן. וכל פעם, שלוש פעמים, הוציא אותו באמצע שהיה רוחץ את ראשו, בערב שבת. והלל עונה לו, מה ענה לו בסוף? אמר לו, אתה הוא הלל? אמר לו, כן. מה הבעיה? אמר לו, אל ירבו כמותך בישראל. לא כעס. אמר לו, למה? אמר לו, מפני שבגללך הפסדתי 400 זוז. אמר לו, תפסיד 400 ועוד 400, והלל לא יקפיד. עליו השלום, שהיינו בחורים צעירים, בגיל 15 בערך, למדנו אצל, בפורת יוסף, אצל הרב מנצור בן שמעון, עליו השלום. שמעתם עליו? היה תמיד חכם, צדיק, ויראה אלוקים משהו פלא. שנתיים צריכים ללמוד אצלו גמרא. אז הילדים, אתם יודעים, בגיל 15-16, אחד מרגיש את השני, אומר, תגיד לו, הלל לא יקפיד, לא יכעס. אז אם אתה רואה בבית, יש חלילה, לפעמים מתח, תגיד, הלל לא יקפיד. יש שקט. זה סבולה שיש שקט. גם נשים יכולים להגיד זה? אז בקיצור, זה 400. וכן עשה הדרך, אתה יכול למצוא בגמרא אולי עשרות מקומות, הם לא מגזים. מובא העניין של 400, ואתה לכם שלוש מקומות. ויש מה רמשיף כותב במסכת חולין, שם הגמרא מביאה
הנה, דברים כשרים, דברים שהם לא כשרים. רבותיי, היום תדעו שהכשרות מאוד במצב לא טוב. לא רק בגלל הממשלת הזדון הזאת שמתפוררת כעת ונופלת. גם בכלל, המצב של הכשרות לא טוב. אנשים הולכים, קונים בחנויות בשר, דגים, בשר טחון, בסופרים, מחפשים מה שזול. ומה הוא אומר? יש תעודה. מה התעודה אומרת? יש משגיח. מי זה המשגיח? תקרא, תגיד, אתה נכנס למסעדה לקנות אוכל. אפילו אתה לוקח לבית. אתה יודע מה אתה קונה? אתה יודע מי בישל? מאיפה האוכל? מי הביא אותו? אתם יודעים מה היה פעם, לא מזמן היה, בשכונת מחנה יהודה בירושלים, בשוק. היה אחד עם זקן כזה ארוך. והיה כל היום עושה שניצלים, עושה זה, באים, קונים אצלו מאות ביום. עד שיום אחד תפסו אותו, שהוא היה מביא מערבים, מעזה. מביא שניצלים מתפזורת, ויש משגיח. גם פה אני יודע בבני ברק יש, אני לא אזכיר שמות, מקום שהרבה בני תורה הולכים לאכול שם. בלילות חגיגות, וגם ביום חמישי בלילה, הולכים שם אוכלים עד אור הבוקר. שיפודים, כבדים, וטררם, ואני יודע אישית, אני מכיר את האנשים, אני יכול להביא עדים. שהם מביאים מערבים, שניצלים וכחסי עוף וכל מיני נבלות וטרפות מביאים לאכול לאנשים עם תעודה. לכן אדם צריך להיזהר, תפקחו עיניים. זה אחת הסיבות, אומרים למה יש נשירה בישיבות? מי יודע איזה אוכל נותנים להם לאכול? בבית, בישיבה, בכל מיני מקומות. כי תמיד מחפשים את הזול. אנשים לא פותחים את העיניים. היום אסור לסמוך על אף אחד. מה שלא ראית בעיניך, מה שלא בדקת, אל תיקח. כדאי לאכול סרטינים בקופסאות, ולאכול, לא יודע מה, כל מיני זה. וגם הבעיה של התולעים היום, וואי וואי וואי, אשר הולך היום. נורא והיום. אז צריך להיזהר. עכשיו בדגים, מה התורה אומרת? לכאורה הסימן קל, כל אשר לא סנפיר וקסקסת, לא תאכלו. סנפיר וקסקסת. שואל מה רמשיף, מה העניין סנפיר וקסקסת? ויש לנו כלל, אם אתה רואה שיש לדג קסקסת, אז יש לו גם סנפיר. סנפיר זה לא מוכרח שיש לו קסקסת. אז אנחנו בודקים אם יש קסקסת. לכן, אם קונים דג קפוא, פילה וכדומה, אז אם יש אור, ואני יכול לזהות איזה דג זה, זה דג סוג טהור, אני קונה אותו, אוכל אותו. אבל לפעמים יש דגים לא טהורים. אני אמר לי משגיח בצבא, יהודי יראה שמיים, יראה אלוקים, שמגיעים אוניות של דגים מחוץ לארץ, קפואים. הוא אומר לי, בתוך הארגז, עם חותמת, הוא מצא כמה פעמים דגים טמאים בתוך הארגז. והוא, יש לו עין טובה שיודע להבחין בקי, אז הוא יודע, זה טהור, זה טהור, זה לא טהור. אדם אוכל דג טמא, ברמינן, מי יודע איזה ילדים יוצאים לו אחר כך. תראו לכם, הזוהר הקדוש כותב, בפרשת משפטים, לא תבשל גדי בחלב אמו. וכאן למדנו אסור לאכול בשר בחלב. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שנכשל באכילת בשר בחלב, ואפילו בשוגג, ובתוך 40 יום יביא בן, אותו בן יהיה רשע, רוצח, נואף, שודד, גזלן, גנב, רמאי, א' א'. תארו לכם, לפעמים בן אדם, הוא גורם לעצמו צרות.
אומר אמר רב שיף, סנפיר וקסקסת, כמה זה סנפיר גמטריה? סמך זה 60, ונון זה 50, נהיה 110. ואחר כך יש יוד 120, ופה כמה נהיה 200, ויש לך עוד רש, עוד 200, 400. אז אם יש לדק סנפיר, הוא מכניע את 400 איש של עשיו, 400 כוחות טומאה, תאכל את הדג הזה. וקסקסת, הוא משים לב מה כתוב פה, קסקסת, קס זה 400, קס, קס עוד פעם 400, וטף עוד 400, שלוש פעמים 400. אז סנפיר וקסקסת 4 פעמים 400, נעת 400 איש אל עשיו. תראו איזה רמזים עמוקים יש בתורה הקדושה. אז מי שקורא את התורה, יעקב אבינו פתאום מפחד מ-400 איש עמו. מה קרה? אלא זה הכוח של הטומאה. ואלה 400 איש, כותב רבי אליהו האיתמרי עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועליכם, אומר שכל מוצאי שבת, איך שיוצאת שבת, הם מתעוררים. למה? בזוהר מובא שבחצות היום של יום שישי מכניסים את כל כוחות הטומאה למוקבד התהומה רבה. יש בים הגדול, באוקיינוס. לפנים יש שם צינור של ניקוז, שכל הסיטרה האחרה הולכת שם ושמים פקק. סותמים עליהם ולא משחררים אותם רק במוצאי שבת. עכשיו הם בוערים, כל השבת הם לא עבדו, בוערים. ואז מוצאי שבת משחררים והם יוצאים החוצה. ואוי ואבוי למי שהם פוגשים אותו. לכן יש בהלכה מובא שטוב מי שיש לו, נפטר לו אבא או אמא בתוך שנה, שיתפלל טוב במוצאי שבת ויגיד קדיש בכוונה עליהם, כי הם צריכים אותו במוצאי שבת יותר מכל השבוע. וזה הטעם, כך כתבו המפרשים, שאנחנו אומרים צדקתך במנחה של שבת. אז לפעמים אבסורדים, וואי, יש בר מצווה, היה אתמול מרית מילה, היה לנו הכנסת ספר תורה, לא נגיד צדקתך. טיפשים, אין שכל. אתה יודע מה אתה עושה? אתה אומר צדקתך שלוש פסוקים, אתה מזכיר את מי שנפטר באותה שעה, מי זה היה? משה רבנו, יוסף הצדיק ודוד המלך, שלושה צדיקים. אתה מזכיר אותם והם מגנים עלינו. כל מנחה של שבת. לכן, כך סובר גם מרן חכם עובדיה בהווה דעת, סליחה, בחזון עובדיה, שאם יש, אפילו יש שמחה, אתה תאמר בשקט, תאמר. אל תעשה מחלוקת, אתה תגיד, אנחנו אומרים צדקתך. רק אם אחד ראש חודש, או חד חלוקה, או אני יודע איזה יום טוב, אנחנו לא אומרים. אבל אם יש שמחה, למה לא נגיד? תגיד בשקט. למה? המתים ממנחה של שבת מתחילים לפחד שם למעלה. כי בשבת הם במנוחה. אבל לקראת מוצאי שבת מתחילים לפחד מהדין שם למעלה, השם מרחם. אז אנחנו אומרים צדקתך, על ידי זה מצננים להם את הגיהנם. מרגיעים אותם. לכן אדם ידע, לא לזלזל בכל מה שרבותינו תקנו לנו, מנהגים, בסידור התפילה וכל הסדר. אדם צריך להיכנע, לקבל הכל. גם אם לפי הפשט נראה לו שלא זה, אבל יש בזה סודות. אז זה אותו עניין שאנחנו, ואולי זה הטעם גם שרבי שמעון בר יוחאי כתב, זה טוב שאדם ישים לב, מי שלא עושה את זה, ייזהר מהשבת לעשות את זה. ביום שבת,
עכשיו החורף יום קצר, לאכול את החמין, לא אחד הרבה, אחד מעט. ולא לשכוח סעודה שלישית לעשות כמו שצריך עם כל בני הבית. לא לוותר. ואם אתה רואה שקשה, תעשה הפוך. תאכל בבוקר מאכלים קלים, ובצהריים תתפלל מנחה, ואחר כך תעשה סעודה. או איך שתרצה. כל אחד לפי מה שהוא יכול. אבל לא לוותר על הסעודה השלישית. בסעודה שלישית יש שני דברים שצריך כדאי לעשות אותם, זה לתועלת לנו לכל השבוע. אחד, שאדם יאכל ביצה קשה בסעודה שלישית. אפילו חתיכה, חצי, רבע. למה אוכלים ביצים בסעודה שלישית? זכר לאבלו של משה רבנו, שהוא נפטר בשעה הזאת. ואז זכותו וגנה עלינו, אנחנו זוכרים אותו, אז הוא מתפלל עלינו. מי מאיתנו לא צריך ישועה? מי? אם זה פרנסה, אם זה שלום בית, אם זה חינוך הילדים, אם זה שיהיה בנים, אם זה שהילדים יתחתנו, אז צריך ישועה. דבר שני, רבי שמעון בר יוחאי, זה בפירוש בזוהר הקדוש מובא באדרה. לאכול חתיכת דג בסעודה שלישית, רבותיי, לא לוותר. לאכול חתיכת דג בסעודה שלישית. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שאוכל באדרה רבה, ככה הביא, מי שאוכל בסעודה שלישית דג, אז הוא ניצול ומוגן מעינה פקיחה. יש למעלה, במקומו, בעולמות הכי גבוהים למעלה, מתגלה עינה פקיחה, שנאמר עליה, הנה לא ינו ולא ישן, שומר ישראל. עיני ה' אל יראיו, למחלים לחסדו. עיניי תמיד אל ה' לה, כי הוא יוצא מרשת רגלי. יש שם עין שהיא לא נסגרת לעולם. תמיד משגיחה עלינו. ואומר רבי שמעון, לכן מביאים דג. למה דג? מפני שהדג תסתכל על העין שלו, לת לגבינין על עינה, ולריסין, ולעפעפין. הדג אין לו לא גבות, לא ריסים של עיניים, ולא שערות, ולא גבות, אלא העין שלו עגולה, והוא מסתכל, איך קוראים לזה היום? תלת ממד, אה? מסתכל, הוא לא צריך להסתובב, הוא רואה מכל, משלוש כיוונים. עין מפה ועין מפה, רואה שש. אז אם אתה אוכל אפילו חתיכה קטנה של דג, כל השבוע אתה תהיה שמור. אפשר לאכול טונה הרב? איך? טונה. מה שאתה רוצה, איזה סוג דג שלך? לא, טונה כאילו בבקוזר. טונה, עם עיניים, בלי עיניים, היה לו עיניים. השם ישמור עליך, אל תפחד. כל סוג של דג, קציצת דג, מה אתה אוהב? תאכל ביום סעודה שלישית. רבותיי, זה בדוק ומנושא. אדם ניצול מכל הצרות שבעולם. לטעום אפילו. ואם יעשה מנה של דג, אשריו השחלקו, יניע לו. הלוואי. הם קצת ערק ושיבס, אל תגיד אף אחד שקרה, שים את הבקבוק ככה מתחת עליי, בסדר? אז ככה אדם יאכל, הסעודה שלישית זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, וזה סעודה שלישית באמת לשם שמיים. למה? אדם בדרך כלל בשבת צבע לא יכול לאכול, אוכל. ולהשאיר מקום בסעודה רביעית. אתם יודעים מי זה יצר הרע? בואו נגיד לכם. יצר הרע היום זה חי סלטים. תראה, בליל שבת, כל הפוסקים כתבו, יש מצווה לאכול גם דג וגם בשר. למה? זכר לעתיד לבוא, במהרה יבוא משיח, אנחנו מאמינים השנה יבוא, ואולי החודש, אולי גם השבוע, אולי הלילה.
נשדה מפיכם לשמיים. אז יבוא המשיח, יעשה לנו סעודה. למה סעודה? המתים יקומו. שהמתים רעבים. הם לא אכלו. יש לא אכל 5 שנים. יש לא אכל 50 שנה. יש 500 שנה לא אכל. יש אולי 5,000 לא אכל. ועשה להם סעודה. ומה יהיה בסעודה הזאת? נאכל לוויתן ושור הבר. דג ובשר. לכן מביאים בליל שבת חתיכת דג, לכבוד שבת. יוסף מוקיר שבת, מה קרה איתו? איזה שמחה הייתה, איזה עושר, איזה כיף. ואחר כך מביאים או בשר או עוף. אתה לא אוהב בשר, תאכל עוף. לא אוהב בשר, תאכל קציצה. מה שאתה רוצה, העיקר תאכל משהו. לכבוד שבת. ולרחוץ ידיים בין דגים לבשר, לא לאכול, לא ל... ולהחליף את הסכום והצלחות, כמובן. זה בלילה. בשבת מצווה לאכול חמין, בסדר. אכל חמין בשבת, אם גם ביצה בחמין, זה משום עונג שבת. לא בגלל דבר אחר. אבל סעודה שלישית, אל תוותרו, תעשו לי טובה, אל תוותרו. אם לא באתי היום לכאן רק בשביל זה, היה כדאי. הסיפורים זה עוד כנוח, אבל זה העיקר. סעודה שלישית לאכול חתיכת ביצה ו... או אפילו סלט ביצים, היה סלט ביצים בסדר, תאכל. לזכור את משה רבנו שנפטר בשעה הזאת, ואז הוא מתפלל עלינו. הרי הוא ביקש, לפני שנכנס, לפני שנפטר, קרא לישראל, אמר להם, שתיכנסו לארץ, תגידו, אוי לו לאותו זקן, שרץ לפנינו כסוס. משה רבנו, עליו השלום, תוך מדבר, הרץ לפנינו כסוס, וטרח בשבילנו, ולא זכה להיכנס לארץ. אז הוא מחכה, הוא רוצה לבוא. מתי הוא יבוא? בתחיית המתים. אז קדימה. לעשות לכבודו משהו. אז זה הביצה, והדג, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא נשמע כמו משה רבנו. שמעון בר יוחאי אומר, אינה דלה אדמיך ולא נעים בעלמין. זה עין שלא ישנה ולא נרדמת לעולם. איפה שאתה תהיה הוא שומר עליך. אז תארו לכם מה זה, איזה... ולאכול לשם שמיים. גם סעודה רביעית, לא לוותר. סעודה רביעית. אז הוא אומר לי, אני יוצא את החובה. ואני יודע מה, הוא רוצה לשתות איזה בירה או איזה... מה, סעודה רביעית, דוד המלך. ניצול מחיבות הקבר. אתה יודע מה זה חיבות הקבר? יואו, וואו, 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 וואו. אז אדם ניצול. ואישה יולדת, ניצולת, בזכות סעודה רביעית. בלידה, כמה אנחנו מתפללים על יולדות שיעברו הכל בשלום? צריך. אז מה, החי סלטים האלה שאוכלים בליל שבת, זה היצר הרע עשה אותי. לא יודע מאיפה הביאו את המנהג הזה. תאכל סלט חי במקום חי סלטים. אני אוכל סלט חי. למה? אחר כך לא אוכלים לא את הדג ולא את הבשר. כל אחד מעקן את הפרצוף והכל חוזר למקומו, זורקים להשפעה. מותר? למה לעשות כך? אז זה שאדם אוכל בסעודה שלישית, אוכלים טחינה וחומוס, ואני לא יודע מה, תביא, לא, והוא לא יודע מה הוא מכניס לבטן. תירס, קורנפלור, הכל זה חומוס. החומוס הזה, תדעו, מלא השם ישמור, שהם מוכרים אותו בחנות, מה שפרסמו לפני שבוע, שהיה בזה סלמולנה, שמעתם? כן, תיזהרו, תיזהרו, הקופסאות האלה. אז זה החומוס הזה, זה בכלל לא חומוס. יום אחד לקח אותי לקריית מלאכי, לשיעור, לקח אותי איזה אחד שהוא עובד בחברה. אמר לי, הרב, תזהיר את האנשים.
אנשים קונים חומוס, חצי קילו, רבע קילו, קופסאות, ואוכלים. אומר, זה הכל קורנפלור, אין בזה חומוס בכלל. 90% קורנפלור. שמים לו טעם וריח. היום, ממשלת המזויפים, הייתה ממשלת חתולוף, נפלה. למה קראו לה חתולוף? על שם שהקציבה 13 מיליון שח לחתולים. בעיקרי שמה בישמעאל, ממשלת חתולוף. והנה, ברוך השם נפלה. וזה נשאר רק יציאת נשמה. ברוך השם. אז אם כן, רבותיי, להתחזק. תחזק, בבקשה מכם. תחזק כולנו, בעזרת השם. אדם יעשה את הסעודות כמו שצריך. אז אם לא, אלה הדברים האלה, תפוח אדמה וזה, זה ממלא את הבטן ואי אפשר לאכול אחר כך. לכן, סעודה רביעית זה אשרי מי שאוכל, כי זה כולה נטו לשם שמיים. כי הוא שבע. הוא לא מסוגל לאכול, הוא אוכל. היה עליו השלום, מורנו, חכם מציון, אבא שאול. הוא פעם אמר לי, מה הוא עושה במוצאי שבת, קשה לו לאכול, לוקח פרוסת לחם, או מה שנשאר חדה משבת, חתיכה, לוקח, שם על האש. על הגז היה שם. מהבהב אותו, נהיה ככה רך וקצת מקבל נקודות שחורות על הפנים, פעמים זה טוב, נמושות. שם על זה קצת שמן זית עם זעתר, נותן לידיים ואוכל. אז זה בקלות, יכול מחליק בגרון. סעודה רביעית, לא לוותר. יש לך זמן כל הלילה. לילה ארוך עכשיו בחורף. משעה 5, תפללים ערבית, אחרי זה, הבדלה, יש לך את כל השעות האלה. אל תאכל שטויות. תשאיר את עצמך, תאכל ב-10, ב-11. אתה יודע מה? ב-2 לפנות בוקר. מועיל. סעודה רביעית, לא לוותר. מצאתי דוד מסדום, כך גמרא אומרת. מסדום? מה זה מסדום? מה מצא דוד מסדום? אלא שהוציא מתוך סדום את בנות לוט, משם היה נולד דוד המלך. אבל אמרו רמז, ראשי תיבות, בסעודה דוד מלכה. זה אדם זוכה. על ידי זה לעושר גדול. בעולם הזה, בעולם הבא. תנסו ותצליחו. אז רבותיי, אני מברך אתכם בכל הברכות שבתורה. אין לי כוח לברך כל אחד אישית. זהו, נגמר לי הכוח. אני מברך אתכם כולכם, שהשם ימלא משעות לבכם לטובה. ייתן לכם פרנסה טובה. ייתן לכם יישוב הדעת. ויפתח לבכם בתורה הקדושה, ויטע בלבכם אהבתו, בלבנו אהבתו ויראתו כל הימים. אני רוצה להודות לגבאים, לעסקנים, גם לצוות של דורש ציון, זה הזמן לברך אותם, שעושים לילות כימים לשם שמיים, בשביל להעביר את השידורים ואת השיעורים לכל מיני מקומות. אני לא אזכיר שמות, כי אני לא רוצה לדלג על איזה מישהו, אז כולם יהיו מבורכים. יש לנו גם, הצלחנו להוציא סידורים של חול, גם של שחרית, לבד, כדי שיהיה קל לאדם לשים אותו בכיס עם הציצית והתפילית. נוסף לזה, היום אמרו לי שיש הפתעה, אני עוד לא ראיתי את זה, אבל אמרו לי שיש הפתעה, יש גם סידור מנחה וערבית. אז יצא, וזה היום חדש, פעם ראשונה, הגיע לשכונת התקווה. פעם ראשונה. אז אם כן, יש את זה בחוץ, יש בחוץ ספרים? יש, יש. מנחה וערבית? לא, מנחה וערבית. הוא אומר אין. אין? אז יהיה, אחר כך שיצאו יהיה? טוב, מה שיש, יש. בסדר. אז תדעו, ברוך השם, זכינו. שיצאו סידורים ויצאו עוד, אתם יכולים לקחת, וזה מאיר העיניים עם פירושים, עם ביאורים, עם מקורות,
שאדם ידע מה הוא מתפלל ומה הוא מבקש. אז אם כן, חזקו וימצאו, ושכל הבחורים תתפללו עליהם שימצאו בנות זיווגם, שיתחתנו ולא יעשו בררנות. וגם הבנות, זה כאילו, לראה לי, תתחתי כבר. תראה לאב ורחל, דיברו מילה, התחתנו, הנה תראה, הביאו את בני יעקב אבינו, זכרו איזה שבטי יהדות ישראל. אז שהבנות התחתנו, הבנים התחתנו, וכן שיהיה מי שצריך ילדים, שהשם יביא לו, תן לו בנים, ושיש לו בנים, שיהיו יראי שמיים, ויהיו גברים, גבר, ולא איזה חצי אישה, חצי לא יודע מה. אז חזקו וימצאו, ונזכה בקרוב לברך שהחיינו על המשיח שיבוא. וברך גאל ישראל, לברך עליו שחלק מחוכמתו לרעב, חלק מכבודו לרעב, ועוד נזכה בקרוב, חזקו וימצאו, וחיים טובים לנו ולכם ולכל ישראל. אבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, וכך יבוא להם תורה בסוד, שנאמר, מה יחפץ ומה צדקו? תגדיל תורה ויעדיר. איפה הילד? לא, הילד שישב פה. אתה אז היית? אני אקחתי אותך מטרה? כן?